כאן אוריאל, אנחנו בסרטון חדש של ברול סטארס. קדימה, אני מתחיל. אני מסיים עם ג'ון כמובן. לא יודעים כמה סרטון זה ירוק, בטוח שהוא יהיה ארוך. אוקיי? אנחנו מתחילים. פתחנו מסתמס חדש. פתחנו, שיחקנו בו, ושמענו. אנחנו הולכים אותו. אוקיי, בוא נשים. ג'ון, שים מדורג. שים מדורג. מה? מדורג? מדורג. אוקיי. אני אוהבת שיש לי את זה, כאילו זה עיגול, זה מגניב, במסך. זה לא תראו את זה, נראה לי. אם כן, אין לי את כל הדמויות האלה, מה? אני שם דמות שיש לי, תסגר. זה משהו מוזר. למה לא בחרתי את צ'סטר? אין לך באמת אותו, ג'ון. כן, זה פאקינג מסתמס חדש. הוא מראה שיש. זה מראה את זה לכולם. גם לכם, אם אין לכם הרבה דמויות, זה יראה לכם. הם באים. פצתי. לא חיים. מה תעשה? שאתם מתקרבים. אני מאגין על הכספת. הגענו לכספת, אוקיי? לא, נהרגו אותי. בוא נעשה סדרה. מה? בוא נעשה סדרה. שיטה? סדרה? סבבה. כן. חשבתי שאמרת סרטון, ואז אתה לא יודע שאנחנו בסרטון עכשיו. נמחק למסתמס אם לא ידעתם. פשוט אני התחלתי משתמש חדש כי ג'ון היה זה, ולא רציתי שזה יופר. אם אנחנו לשחק על 1-1, אז זה יופר. אז פתחנו מסתמס חדש. מגן, אוי ואבוי. חררה. וואי, באחד הסרטונים שעשיתי עם בדודה שלי עדן, וואו, זה לי אגדי בסוף בסרטון הזה, וואו, זה היה מטורף. כן, העליתי אותו ליוטיוב. זה היה סרטון? כן, זה היה סרטון. מי שלא ראה שיראה עכשיו, לא שאתם רואים את זה. וזה שעה ומשהו, למי שיש כוח שיראה. למי שאין, אני לא יודע כמה סרטון הזה יהיה. אוקיי. יש דמויות חדשות. מה זה? למה זה צבעוני? ג'ון, מה? כנס לזה, לדמויות חדשות. כנס לדמויות החדשות. אתה זוכר שהיה צבעוני פעם? את מי? הצבעוני, הדמויות המטורפות בצבעוני. נכון? כן. אז כנס לזה של הברוילרים ותלך עד הסוף, תלחץ על הדמות החדשה שהיא הולכת לצאת, ותראה מה קורה שם. למה זה צבעוני? כן. מה זה? בא לי תלומי. וואי.
ודרדו, ואז יהיה לנו את לומי ודרקו. טוב. ואם לא שמתם לב, תראו, סיימתי את זה בכמה ימים. סיימתי את זה. לא יודע איך עשיתי את זה, לא השלמתי משימות בכלל. והיום כן השלמתי. מה יצא? יהלומים, סבבה. ג'ון, אם אתה שם... לא משנה. אין לי דמויות עוד, אז אני יכול... ג'ון, יש לך כל כך... שיפרת את הדמויות כל כך הרבה, שהן כבר מטורפות. אתה יכול לשים כל דמויות שיש לך. כמעט. חוץ מצ'סטר, שאין לך באמת. תשים יהלומים. הם צוחקים עליי. אני שונא את זה. אם מישהו אוהב את זה, אל תדברו איתי כי אין לי כוח לאף אחד היום. סתם גם לא מחר, וגם לא על אף אחד. טוב, אל תרבו איתי אם אתם אוהבים את זה. אני שונא את זה. אני אוהב כדור בראולר, אזור חמה, וחסול. זה הדבר הכי כיף. אף אחד לא פסה כדי לשמי לפות את זה. וואו, אני מזל. לא. אוקיי, אוטי. יואו, שלי, ועכשיו אוטי. יואו, קפצתי וזה לא התפוצץ עליי במזל. לא רוצה שתיגעו בי, מה תעשו לי? הופה. לא בא לי. ג'ון, ומישהו חושב שזה אתה עם הזה, לא משנה כבר. אני אשמור עליו. אני פשוט מטורף, אם אני לא שחקן כוכב פה, אני בהלם. על 100% אני שחקן כוכב, 100%. בא. אין לי כוח, אני אעשה לכם דוח עליך, לך. זה. אם הבן אדם הזה ראה אותי, זה... ג'ון. לא משנה. מה? לא משנה. אבא שלך פה? מה? אבא שלך פה? לא, אני אצל אמא שלי. אוקיי. הלוואי שהייתי יכולה לעשות איתו. אל תשאלו שהחזקתי איתו, כי אני אענה לכם עכשיו. מפה השגתי אותו, מהדבר המצחיק. אוקיי, נתקדם. ואם אתם רוצים להיכנס למועדון, אתם לא יכולים. למה? ככה קבעתי. ג'ון, בכמה גבולים אתה מוביל אליי? מה? אתה מוביל הרבה. 100. עוד כבר מ100, האמת. פחות מ100. פחות מ100, כן. 60 אתה מוביל אליי, 60 ומשהו. טוב, בוא נמשיך. ג'ון, איך נקרא לסרטון? לא יודע. פותחים סתם משרדה. סרטון העונה הראשון של ברול סטארס. סרטון הראשון של ברול סטארס, אני ואתה. לא. פותחים סמס חדש פרק 1, אוקיי? כן. בסדרה קוראים פותחים סמס חדש. אתה בטוח לא החברים הכי טובים? סדרת החברים הכי טובים פתחו מסתמס חדש. סבבה.
לא מסכים. שיט, אין לחיים. לא, הייתי כזה קרוב. דוד. אוקיי. לרוץ. הופה. פצעתי להם את זה. יש. כמה זה? 77, סבבה. שיט. ג'ון, זה אתה? אתה פייפר? כן. מגן, מה תעשה? פידו חסם אותי, לא! סייק. וכל התחתונים של פתחת שלי, אני שניתי את כולם. סתם שניתי רק אחד. כי הוא פין, סתם. ג'ון, תשאיר לי כשאתה ממציא לי בבית ספר. מה? תגיד להם שיר מצחיק שתשר בבית ספר. במוזיקה. מה? עם כל החברים שלי. כל החברים שלי. דיברת הסוד. את החיוך של התאזי. החבר הכי רחוק. אוקיי? זה טוב. נראה לי הם שמעו אותך. אין לי שמץ של מושג. אוקיי. סופר תהילה, בוא נראה. אוקיי. מורג. אחד. הם צוחקים עליי. ניטה! חייב לסדרג אותו. ניטה! אין לי מספיק כסף. כסף למה? לסדרג את ניטה. יש לי עילת חמוד. הוא לא מהגן שלי, הוא מהגן של אצלנו, והוא אח של יונתן, אבל אני רוצה... ג'ון, מתי אתה רוצה לסיים את הסרטון הזה? ואני לא יודעת איזה שיעור של בנים. ג'ון, ב-20 דקות אני עוצר את הסרטון, טוב? אני רוצה ליונתן טוב. אבל אני לא יודעת טוב? איך מציירים שיעור של בנות. אני יודע. של בנים. אני יודע. אורי, מה אמרת? ב-20 דקות אני עוצר את הסרטון. לא בא לי שהוא יהיה ארוך. טוב? אם לא ידעתם, אני מופיע בערוץ של איתן של לנזון. יכול להיות שנשנה את השם היום, או מחר, או מתישהו, לאורי וג'ון. נראה לי נשנה. אתם רואים את התמונה? אני שם. אם אתם רואים את התמונה, זה סתם הייתי. אתם מזהים אותי עם כל השיער הזה? שלא. אבל אתה לא שם מוכנים. לא יודע, יש לי כל כך הרבה שיער. כן, לא משנה, זה מדורג, מה אני אומר? לא, אין לי כוח כבר. זה כבר. למה? אין לי כוח. שחוטים עם מטר. גם לא עם פורטנייט. אנחנו עם מיינקראפט. נכון, ג'ון? כן. אני אוהב ברולסטארס, אבל... גם אני אוהב, אבל מיינקראפט זה החיים, אני עם מיינקראפט. זה כיף. ממש כיף. ממליץ לכם לשחק. מקום שני אני ברולסטארס, לא, מקום שני פורטנייט. שלישי. אני לא עושה לכם סרטון פורטנייט. אם יש לו עכשיו פורטנייט, אז אל תצחקו עליי. אוי שיט. צחקו. הם טובים. לא. תעזור לי. כאילו עכשיו. אני אצייר לך, אבל לא עכשיו. אני רוצה עם ככה.
טוב, לא, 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 איך העיפו אותי? אני לא מבין. לא טוב, לא טוב. לא, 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 תהרוג אותו, פעם לא חשבתי, אם האנשים שהם לא במדורג ויוצא אטום מוד, יכול להיות שהאנשים האלו שמה משחקים באטום מוד ששמנו רק לא במדורג? לא. טוב, בוא נראה מה לשים. מה אני אומר? אני בינתיים מסיימת משהו לא בשבילו. אין לי מספיק בלינג ואי אפשר לקנות ביהלומים כי יש לי רק 13. איזה 13? 50 לא ראיתי. התבלבלתי. טוב, בוא נשים מוכנים. אוקיי, שוד. אוקיי. שים כבר מישהו, ג'ון. וואי, איך אתה אוהב את מי? אמורה להיות דירה ודעת מדהים. נגיד אגדי כי הוא לא אגדי. אמרתי מדהים. נו, זה מה שאמרתי, דרל אמור להיות מדהים. מה? אגדי. דריל? אגדי? כן. וואו. דרל מטורף. הדובון טוב. לא. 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 בסטה. 75, גם משהו להוריד. לא. לא! הופה, תדיסי. נו, באמת. חול קצת. אני יודע. אוי, הוא חטף אותי. טוב, אנחנו מפסידים בונט כדי שנצח. היי, לא לחטוף אותי, זה לא יפה לחטוף. כמו עזה שחוטפים אותנו! חוטפים אנשים, לא אותנו. לא יחטפו, לא שלא יחטפו עוד. ישחררו לנו נו, פטפים. די לשים את האולטי כל שנייה היא שמה את האולטי. וואו, ולמה היא חוטפת? עוד מעט אני יוצרת ב-20. באמצע המשחק הזה. אוקיי, עוד אחד אגדי. מוכנים. יופי. נראה לי זה משחק אחרון, חייבים לנצח. אין לי אינטרנט. צחק עליי. אולי תשמעו עכשיו בג'ון הרבה יותר טוב. אולי. היי, בוא לפה, בוא. בוא מולה, נייק. אוקיי, הרגתי אותו. אוי, לפחות מלא, אל תפחד. נו, פטפים. לא. אוקיי, יש לי מלא כוכבים, אני חייב. אנחנו לא נספיק עוד על 100%, אני אומר.
טוב, בינתיים בוא נסכם. זה היה סרטון היום, וביי. ביי.